אירה, יופי, אז התחלנו, כן, מקליטים ואפשר לצאת לדרך. יופי. טוב, אז ערב טוב לכולם, 178 אנשים יקרים ואהובים, שבטח יהיה לנו יותר בהמשך. אז אני איילת מאיר, גרה במצפה רמון. אני כבר 13 שנים מנהלת בחברת Forever Living, מנהלת בכירה, ואני מאוד מתרגשת להיות איתכם פה. עשיתי כמה זומים כאלה בעבר, אני מאוד מחוברת לתחום הזה. באמת של הכאבים, כאבים שונים ומשונים. ברוך השם אני אישית לא חוויתי כאבים כאלה, אבל אני יכולה להגיד לכם שזכיתי לעזור לחמי וחמותי עם התחום הזה. חמי שכשנכנסתי לחברה שיתף אותי שהוא סובל משחיקת סחוסים בברכיים, וככה באמת נתתי לו מיד את המשקה פרידום שאנחנו נספר עליו, והוא פשוט תוך כמה זמן, אמרתי לו שזה ייקח בערך עד 3 חודשים שהוא ירגיש את ההשפעה של זה, ובאמת זה לקח זמן. הוא אמר לי שטוב שהכנתי אותו נפשית לזה, אבל פשוט זה עשה לו מהפך של 180 מעלות. ברוך השם היום הוא בן 75 והוא מטייל עם חמותי, הם מטיילנים לא נורמליים, וגם חמותי בשלב מסוים ככה סבלה, היה לה קשה לעלות במדרגות, גררה בקושי את הרגל, ואישה מאוד מאוד אנרגטית, וזה פשוט ממש ככה שיבש לה את החיים. וגם היא היום רצה במדרגות. אני לא יודעת מי מכם ראה את הסרטון, מי שלא ראה את הסרטון של חמותי רצה במדרגות, תבקשו מהמשווק שיפנה אתכם את הסרטון של מלכה מאיר רצה במדרגות. זה אחרי שהיא שתתה פרידום, וזה פשוט מדהים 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 מה שהמוצרים שלנו יכולים לעזור ולעשות. אז אנחנו פה ממש ממש בשביל לעזור לעוד אנשים יקרים ואהובים. אנחנו מקווים שנזכה באמת לעזור לכם. ואודיה, אני ממש אשמח שככה תעבירי את השקופית. טוב, אז באמת קצת עלינו, על חברת Forever Living. בעצם אנחנו Forever Living, אנחנו בעצם חברה שהיא כבר מעל 45 שנים בשוק העולמי. אז זה אומר שאף אחד מכם לא הולך להיות שפע ניסיונות. יש לנו מיליוני לקוחות ברחבי העולם שמשתמשים במוצרים. חברת Forever זה המגדלת והיצרנית הגדולה בעולם של אלוברה, בעצם עם טכנולוגיה ייחודית, פטנט ייחודי, שבעצם האלוברה פעילה ב100%. יש פטנט אמריקאי רשום שהאלוברה פעילה ב100%, ובעצם זה גורם לכך שהמוצרים שלנו יהיו מאוד מאוד אפקטיביים. תעבירי. באמת חשוב לי להגיד מה שנועה אמרה הרבה, שאם הגעתם לזום הזה אז כנראה מי שיפנה אתכם זה אנשים שאוהבים אתכם ופשוט רוצים שתמצאו את הפתרון. אז אם אתם פה כנראה או שאתם סובלים או מישהו קרוב אליכם שאתם רוצים לעזור לו סובלים או מדלקות פרקים או מדלקות בגידים ובגוף, מכאבי גב, אוסטאופורוזיס, קרע במיניסקוס, אחרי ניתוח אורתופדי. יש אנשים שסובלים פה מפריצת דיסק או מפיברומיאלגיה או מכתף קפואה או איחוי שברים, ויש עוד דברים שלא כתבנו פה אבל הם קשורים לכאבים סביב השלד, מפרקים, כאבים ככה בגוף. תעבירי. ובאמת אנחנו ממש ממש נשמח היום גם מצד אחד להביא בפניכם מידע מקצועי על המוצרים שלנו של חופש התנועה, וגם ולא פחות חשוב זה להשמיע לכם אנשים שהם היו בדיוק במצב שלכם, הם ישתפו בסבל, בכאב שהיה להם, ומה התרחש בעקבות השימוש במוצרים, איך היום החיים שלהם נראים, ולהציע לכם באמת דרך בריאה איכותית, להפחית את הכאב, לשפר את איכות החיים שלכם. אז בשביל זה התכנסנו פה היום. תעבירי. טוב.
אז קודם כל אני רוצה ככה שתכירו את הנבחרת המדהימה שלנו של המוצרי חופש התנועה. קודם כל יש לנו את המשקה פרידום. משקה הפרידום זה משקה אלוברה עם רכיבים שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט שהם מיוחדים לסחוסים ולמפרקים. יש לנו תוסף חדש ממש יחסית שהוא מהפכה, שהוא ממש פורץ דרך, אנחנו נדבר עליו, מוב, שהוא גם עוזר להחזיר לגוף את חופש התנועה. יש לנו משחה בשם MSM שהיא משחת עיסוי, אנחנו נדבר עליה, גם עוזרת מאוד, ואלו קולינג שזה גם קרם שחודר ככה איילת, לא שומעים אותך. רק דקה, שנייה, בבקשה. הנה, בסדר? כן. אנחנו נבקש פה אם אפשר שכל אחד ישים לב שהמיקרופון שלו סגור, בסדר? מלבד אודיה, דוד ואני שכולם משתיקים את המיקרופונים, אנחנו גם בעצמנו משתיקים אבל זה יכול ככה כל פעם לעצור את השידור. טוב, תמשיכי. טוב, אז יופי. אז קודם כל אנחנו באמת חייבים לדבר על האלוברה, כי האלוברה היא השחקנית הראשית פה. בעצם האלוברה, הרבה אנשים יודעים שאפשר למרוח אלוברה ומה האלוברה עוזרת למריחה על הגוף ואיך זה עוזר לכוויות ולחתכים ולפציעות ולכל מיני דברים, אבל לא הרבה אנשים יודעים שאפשר לשתות את האלוברה, משקה אלוברה. בסדר? יש לנו כל מיני סוגים של משקאות אלוברה, יש גם את הטבעי, יש גם בטעמים שונים, ואנחנו נדבר גם על הפרידום עוד מעט, אבל אלוברה בעצם היא סוג של מולטי ויטמין אופטימלי, יש בה המון המון רכיבים שחיוניים לגוף שלנו, היא פשוט מותאמת לאדם מהבחינה הזאת, ויש לה עוד תכונה מדהימה שהיא בעצם מנקה את מערכת העיכול. אני אגיד בקצרה, המערכת העיכול שלנו בעצם היא איילת, תפתחי את המיקרופון, עכשיו אף אחד לא יכול להוריד את ההשתקה, סליחה. מעולה. יש בעצם במעיים שלנו, המעי שלנו מאוד מאוד ארוך ומפותל, זה צינור ארוך ומפותל שעל הדפנות שלו בעצם יש סיסים, זה מעין סיבים כאלה שהתפקיד שלהם גם לספוג את אבות המזון, גם לפלוט את הפסולת החוצה, וכשאוכלים תזונה לא טובה ולא נכונה ואורח החיים לא בריא, בעצם מה שקורה במהלך השנים זה כבר כל הסיסים האלה הם מצטברים עליהם, ביניהם בעצם המון המון ג'יפה, המון לכלוך, שומנים מוקשים והמון קמח לבן ומים, שזה בעצם נדבק לדפנות ובעצם לא מאפשר למערכת העיכול לעשות מה שהיא עושה, לא לספוג את אבות המזון, לא לפלוט את הפסולת החוצה, וכשהאוכל נמצא לנו במעיים בחום גוף במשך המון שעות ולוקח לגוף המון זמן עד שהוא מעכל את המזון, מה שקורה זה שזה משפיע לרעה על המון המון מערכות של הגוף, על מערכת האור, יש אנשים שסובלים מבעיות עור שונות, על בעיות של מפרקים אנחנו גם מכירים כל מיני דברים, דלקות פרקים וכן הלאה, על המון המון תחומים, סכרת וכולי, ובעצם מה שיש באלוברה הזאת, יש בה איזשהו סבון טבעי, ספונינים, שזה פשוט כששותים את האלוברה, זה מנקה ככה את כל הג'יפה שהצטברה, מפנה את הפסולת ומקבלים מערכת עיכול נקייה, זה גורם שאבות המזון יספגו ושממש תהיה הקלה בהרבה מאוד תופעות בריאותיות, וככה הגוף מאזן את המערכות שלו, מחזק את עצמו, את המערכת החיסונית. בקיצור זה דבר מדהים. אז זה המשקה אלוברה שהוא המשקה אלוברה הטבעי. בסדר? זה מה שהאלוברה בעצם עושה. תתקדמי הלאה. טוב, עכשיו ממש בקטנה, כי אנחנו נשמע אנשים בלייב איך הם משתפים, אני לא רוצה מדי להאריך פה, אבל באמת עדויות של לקוחות, יש לנו לקוחה פה, הרגע קיבלתי שיחת טלפון מלקוחה שלא הפסיקה לברך ולהודות לי עם פיברומיאלגיה, במצב שהיה לוקח לה שעתיים לקום בבוקר, לא תפקדה,
בנוסף תקף אותה הליקובקטר, עברו 3 שבועות והיא אומרת לי, הצלת אותי, זה פשוט נס. חזרתי לתפקוד, כבר אין לה כאבים בקיבה ובבטן מההליקובקטר, היא לקחה שלישייה של פרידום, לוקח לי, יצא לי לתת את המשקה הזה לכמה אנשים, הוא עובד כמו קסם, אין מרגש מזה. עוד שיתוף עד שראיתי אותך עכשיו, שכחתי שבכלל כאב לי פעם, אני קם בבוקר, מתנהל הכל כרגיל, כאילו אף פעם לא כאב לי, אמרתי השתבח שמולד וכולי וכולי. אני עוד פריצת דיסק שיהיה לכם קצת, לכל מי ששאל אותי היום על המשקה פרידום בנוגע לפריצות דיסק, אז הנה גם במצגת זה מופיע לי אישית, יש פריצה ב-L4, זה ממש מקל על הכאב, באופן כללי אני שותה את הפרידום כבר חודשיים, והרבה כאבים שהיו לי בגוף חלקם נעלמו וחלקם כמעט שכבר לא מורגשים. אני עושה גם ספורט אבל לא יודעת אם קשור, כי כל חיי עשיתי ספורט והכאב תמיד היה, אין לי ספק שזה בזכות הפרידום. וזהו, לא נמשיך, יש פה גם שיתוף על דורבן, אני רוצה שתשמעו את האנשים אחר כך, באמת פשוט שיתופים אמיתיים. ואם אנחנו נפתח, אני כבר אומרת לכם, אם נפתח את הקו אחר כך לשיתופים, אפשר לעשות ככה איזשהו זום לאורך הלילה. טוב, תתקדמי, יופי. אז באמת אני רוצה קצת להסביר מה יש לנו בעצם במשקה הזה. יש לנו את המשקה פרידום, בתוך המשקה פרידום יש כמה רכיבים מאוד מאוד מיוחדים. אחד מהרכיבים שיש בפרידום נקרא MSM, ה-MSM הזה נמצא גם כשפורפרת של משחה. אז מה זה בעצם ה-MSM? ה-MSM זה גופרית אורגנית, זה ממש רכיב טבעי שנמצא בצמחים, נמצא אצל בעלי חיים בגוף, הוא גם נמצא בחלב אם, במזון הזה שאנחנו אוכלים, ובעצם מה שהוא עושה, הוא בעצם צריך אספקה חיצונית, הוא מצוי בנוזלים של הגוף ברקמות, אבל כדי בעצם לתחזק את כל העניין של הסחוסים והכל, צריך אספקה חיצונית של ה-MSM הזה, כדי שהוא יהיה לנו בגוף. הלאה. זאת אומרת, אם אנחנו בעצם רוצים לשמור על הסחוסים והמפרקים שלנו, אנחנו בעצם צריכים לספק חיצונית לגוף שלנו, ממקור חיצוני, את ה-MSM הזה, כי אין לנו מספיק ממנו בגוף. התכונות המיוחדות של ה-MSM, בעצם ה-MSM קודם כל הוא משכך כאבים, במיוחד כאבים במפרקים, הוא גם מסייע בשיקום של רקמות חיבור, הוא אנטי דלקתי, הוא נוגד אלרגיה ואין לו תופעות לוואי, הוא לא רעיל. אם אנחנו נוטלים את ה-MSM יחד עם ויטמין C, בעצם מחקרים מראים שההשפעה שלו ממש מתעצמת. לקחת אותו חד פעמית זה לא דווקא יוביל להקלה של התסמינים, צריך לקחת אותו יחסית בקביעות, כשאנחנו מדברים באמת על לספק אותו פנימה כתוסף. הפחתת הכאב, הדלקת והתסמינים האלרגיים האחרים מורגשת בדרך כלל תוך 2 עד 3 שבועות. הלאה. טוב. מחקרים ממש הראו שמי שלוקח תוספים עם MSM יש לו ממש הקלה דרמטית וארוכת טווח בכל העניין הזה של כאבי דלקת מפרקים שגרונית. דלקת מפרקים שגרונית זה מה שנקרא אוסטיוארטריטיס, בסדר? זה השחיקת סחוסים שאנחנו די מכירים אותה סביב גילאי 50-60 פלוס, ש70% מהאוכלוסייה סובלים מהם. מחקר שבדק את מידת התועלת של ה-MSM בצמצום או במניעה של כאבי ברכיים בחולים של דלקת מפרקים ניוונית, ממש נצפתה ירידה משמעותית בכאבים ושיפור ביכולת הביצוע של הפעולות היומיומיות. זאת אומרת, אנחנו ממש רואים שמחקרים מצביעים על זה ש-MSM יכול להקל גם דרמטית על הכאבים, וגם יכול להקל מבחינה ארוכת טווח בכל הנושא של השחיקת סחוסים ומה שזה כולל. טוב, יש לנו עוד רכיב שנמצא לנו בתוך המשקה שנקרא פרידום. הרכיב הנוסף זה גלוקוזמין, בטח כולכם מכירים את המגה גלופלקס, גלו, למה יש לו גלוקוזמין בפנים?
גם הקונדרויטין וגם הגלוקוזמין זה מרכיבים חשובים בתשתית החוץ תאית של הסחוס, בעצם במבנה של הסחוס, זה עוזר לסחוס בעצם להישמר ולהיבנות, והגלוקוזמין בעצם הוא מעודד יצירה של חומרים שהם שייכים לתשתית של התאים של הסחוס. בסדר? הוא גם מעודד התחדשות של תאי החוץ, של תאי הסחוס. בסדר? תמיד אומרים שלגוף אין חלקי חילוף, נכון? ואי אפשר להחליף סחוס, אבל מחקרים מראים, אמנם באמת זה מחקרים וזה רק ארוך טווח, אבל אני ראיתי מחקר שמראה שנטילה של גלוקוזמין וקונדרויטין למשך שנתיים יכולה לעשות איזה שיפור קל במבנה של הסחוס. אז רואים את זה כי זה מעודד התחדשות של תאי הסחוס, זה מסייע להחלמה מפציעות ספורט, נזקים במפרקים, משפר את הגמישות שלהם, וגם הגלוקוזמין הוא בעל פעילות אנטי דלקתית משמעותית. אוקיי, תמשיכי. הקונדרויטין גם בעצם הוא, שוב, הוא אחראי על העניין של המבנה של הסחוס, הוא מעכב פעילות של אנזימים שמפרקים את הסחוס, זאת אומרת הוא גם נוגד את ההתפרקות של הסחוס, בדלקת מפרקים ניוונית, הוא מסייע להיווצרות סחוס חדש, משפר את הצמיגות של הנוזל הסינוביאלי במפרק, יש איזשהו נוזל שבעצם מונע את החיכוך והוא בעצם עוזר להיווצרות שלה, משפר את הצמיגות שזה יהיה יותר צמיג, יותר עובד, יש לו פעילות אנטי דלקתית וכו'. בסדר? הלאה. מה עושה בעצם השילוב של הגלוקוזמין והקונדרויטין סולפט ביחד? אז במצבי סטרס מפרקי, זאת אומרת, כמו שאתם מבינים, עם הכאבים החזקים בעצם שיש כשיש בעיות המפרקים, אז הצריכה של שני הרכיבים האלה, גלוקוזמין וקונדרויטין, ממש מעשירה את רקמת הסחוס באבני הבניין שחיונים לשיקום. בעצם לשניהם יש תכונות שתורמות להאטה של התהליכים האלה של הדלקת במפרקים, זה מאיץ תהליכי שיקום של הסחוס, ולכן מומלץ לקחת את שניהם ביחד. למה? כי הוכח שאם אנחנו לוקחים את שניהם ביחד זה הרבה יותר יעיל מאשר לקחת אותם בנפרד. כתוב כאן שמינון מומלץ וזה מאוד חשוב, גלוקוזמין לפחות 1500 מיליגרם ליום, קונדרויטין לפחות 1200 מיליגרם ליום, כל המינונים האלה זה ממש מינונים של מחקרים רפואיים. בסדר? עכשיו, מלבד שלושת הרכיבים שכבר אמרתי שזה MSM, גלוקוזמין, קונדרויטין, יש בפרידום עוד רכיב מאוד חשוב שנקרא ויטמין C. מה יש בוויטמין C? בעצם הוויטמין C מעצים את ההשפעה של ה-MSM. בעצם הוויטמין C הוא גם נחוץ ליצירה של רקמות חיבור בגוף, הוא בעצמו אנטי אוקסידנט מאוד מאוד חזק, ולכן הוא בעצם עוזר ככה לעצור כל מיני תהליכים של פירוק לא טובים שקיימים בגוף, ובעצם ככה נוגד את הרדיקלים החופשיים שהם תוקפים את הגוף, גורמים להרבה מאוד נזקים נרחבים בכל מיני תחומים וגם בתחום של הסחוסים. ובעצם תחשבו, הפרידום הזה הוא פשוט מוצר גאוני. יש רופא שככה אמר שעד שהוא לא ראה את המוצר הזה שמשלב בין משקה אלוברה שאמרנו שעוזר בספיגה לבין הגלוקוזמין והקונדרויטין שמחקרים מראים שהם צריכים להילקח ביחד, לבין הוויטמין C שמעצים את ההשפעה של ה-MSM ושל באמת שהוא אנטי אוקסידנט כל כך חזק, כל הרכיבים האלה ביחד פשוט יוצרים אפקט מטורף. תמשיכי. אז בעצם המשקה הזה הוא ממש פריצת הדרך המהפכנית במלחמה בבעיות של המפרקים, יש לו השפעה אנטי דלקתית והוא מציע את כל 5 חומרים האלה, האלוברה, גלוקוזמין, קונדרויטין, MSM וויטמין C, ומה שהוא יוצר זה דבר מופלא. כאילו אם היינו רואים את הרכיבים האלה לבד היינו אומרים אוקיי בסדר, זה רכיב וזה רכיב וזה רכיב, אבל ביחד זה יוצר נס. מה זה יוצר? בעצם נוזל סיכוך חלופי שבעצם התנועתיות שעד עכשיו אנשים סבלו
משחיקת סחוסים, מפריצות דיסק, מההתחככות הזאת של העצמות אחת בשנייה, זה פשוט יוצר ג'ל, נוזל סיכוך בין המפרקים, וזה פשוט מונע את הכאב, אז זה משנה לאנשים את המצב ב-180 מעלות. כן. טוב, אז אנחנו רואים פה באמת אתם יכולים לראות את התמונה היפה הזאת של המפרק, בסדר? ואפשר לראות ממש את השחיקה, כאילו איך העצמות במפרק יכולים להתחכך אחת בשנייה, כשבעצם מה שמונע את החיכוך בדרך כלל זה הסחוס, כשהוא נשחק אז יש את הכאב, וכל תנועה ותנועה יש כאב, וגם יש שני גורמי שחיקה, מצד אחד זה שחיקה טבעית, מתנועה ככל שאנחנו יותר נעים, ואנחנו רואים שאנשים שהם מאוד מאוד פעילים מבחינה ספורטיבית, רקדנים וכן הלאה, סובלים עוד יותר, אבל יש גם מנגנון הרס טבעי שהגוף פחות ופחות מייצר את החומרים ששומרים על הסחוס, ואז מתחיל בעצם שחיקה, כמו שאמרנו 70% מהאוכלוסייה סובלים משחיקת סחוסים בגילאי 50 ומעלה, אז בעצם כשיש את הנוזל סיכוך החלופי, זה בעצם מונע את הכאב. הפרידום יכול לעזור גם לבעיות של דלקות מפרקים, בגלל הדלקתיות הוא בעצם נלחם בדלקת ובכאבים, זה עוזר לבעיות של פיברומיאלגיה, לפריצות דיסק, לשחיקת סחוסים ולעוד הרבה בעיות אחרות. רגע, כן, טוב, ועכשיו אני רוצה להעביר את השרביט לאודיה, שהולכת לדבר על הדבר הפורץ דרך הזה. קדימה. אוקיי, אז תודה רבה איילת על ההסבר המדהים על המשקיע המטורף שלנו שהוא הפרידום, באמת משקיע שעזר לרבות, אני מציעה אותו תמיד יחד עם התוסף החדש והפורץ דרך שבאמת נחת אלינו ככה לפני בערך חצי שנה. אני יכולה לספר לכם שיש לי כמה וכמה לקוחות שפשוט סבלו מכאבים, וכמה ימים אחרי כאילו מתקשרות אליי, וואו, כאילו מה זה הדבר הזה, איך זה קורה, מה יש בתוך המוצר המיוחד הזה. אז באמת Forever Move כשמו כן הוא, באמת גם שחקן מאוד מאוד משמעותי בחופש התנועה שלנו, ויש בו בעצם שני רכיבים פורצי דרך, ובאמת לא סתם שמו אותם. אז באמת הרכיב הראשון זה הנם, זה בעצם ממברנה של בקליפת הביצה, אבל זה משהו מיוחד שככה היה צריך להפיק ולהוציא וכולי, והקליפה הזאת באמת היא מסייעת בהגברת טווח תנועת המפרקים. המוב בעצם עוזר לנו בשרירים ובמפרקים בריאים, אוקיי? אז כל מי שיש לו ככה כאבי שרירים, כאבי מפרקים, זה המוב. יחד עם הפרידום, תמיד אני ממליצה עליהם ביחד, ויש בו ביו-קורק, זה בעצם קורקומין, אבל בעצם קורקומין לא רגיל, זה קורקומין בזמינות של 200%, אוקיי? היכולת ספיגה שלו היא של 200%, אוקיי? זה לא קורקומין רגיל, ובאמת שתי הרכיבים האלה נמצאים לנו בתוך המוצר הזה, וזה פשוט גורם לנו לגוף באמת לקבל מה שהוא צריך, במקרה של דלקתיות בגוף, במקרה של באמת חוסר קושי בתנועה, תנועה שהיא יותר נוקשית ככה עם הגיל. אז באמת התוסף הזה הוא בעצם, יש ממש מחקרים שמראים שתוך 7 עד 10 ימים הוא סייע לאנשים בדלקות מפרקים, אוקיי? זה פרק זמן מאוד מאוד קצר, וזה מדהים כי באמת כל דבר אחר ככה שאנחנו נפגשים איתו, לפעמים הוא מאוד מאוד אגרסיבי לגוף, ופה זה באמת מוצר מאוד מאוד נעים לגוף, הגוף מקבל אותו באמת ככה בצורה מאוד מאוד קלילה. יש לי לקוחה שמתאמנת ובאמת משתמשת בו, וזה מדהים איך ככה היא מרגישה הרבה יותר קלילה ונינוחה. הוא מסייע בהגברת הגמישות, מזרג את ההתאוששות של הגוף,
אחרי פעילות גופנית, מגביר את הטווח של התנועה. הרבה פעמים אנשים ככה בגילאים מבוגרים יותר, הטווח תנועה שלהם מאוד קטן, הוא נותן יכולת לטווח, הוא מכיל חלבונים, חומצה היאלורונית, ובעצם מספק קורקומין עם זמינות גבוהה. זה לא סתם קורקומין, זה באמת קורקומין מאוד מאוד מיוחד בגמישות גבוהה. אז למי אנחנו נמליץ את המוס? אוקיי, אני ממליצה עליו יחד עם הפרידום, בגלל שיש בפרידום את העניין של הספיגה וגם הגלוקוזמין, והכרונבטאין אוהבת לתקוף את הבעיה ככה מכל הכיוונים. אז למי שיש דלקות מפרקים, מי שסובל מנוקשות וכאבים, כאבים ככה בכל מיני מקומות בגוף, וגם להאצת החלמה מפציעות, שברים, כל מיני ככה דברים כאלה. אני יכולה להגיד גם שבהרבה פעמים, למשל בהריונות, אני עכשיו ככה לקראת סוף הריון, יש המון כבדות על הגוף והמון קושי בתנועה, וזה פשוט מדהים. בימי שישי אני תמיד דואגת לקחת לי אותו כדי שבאמת יהיה לי יום שישי אחר לגמרי. יש הרבה נשים גם שעומדות המון על הרגליים, הרגליים כואבות, זה פשוט תוסף שאם לוקחים אותו מראש הוא פשוט מדהים ועושה את העבודה. אז באמת הוא גם מאושר לשימוש ספורטאים, אוקיי? זה משהו שהוא לא כל אחד, זאת אומרת זה מוצר מאוד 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 מנצח ומאוד מאוד ייחודי, כי באמת לא כל מוצר נותנים לספורטאים. אוקיי, אז בעצם המינון האפקטיבי שלו זה באמת 500 גרם, יש בו גם 90 כדורים. אנחנו נעבור עכשיו לסיפור של מירב אלימלך, בסדר? מירב אלימור, סליחה, מירב את כאן איתנו? אני רוצה לפתוח אותך. היא פה, אנחנו צריכים למצוא אותה. מעולה. עכשיו יש לנו, הנה מירב, יש לנו גם הרבה שאלות פה בצ'אט, אנחנו נענה על כל השאלות. מירב את איתנו? אני מנסה לפתוח לך. רגע, למה אני לא מצליחה לפתוח פה? מירב, תנסי ללחוץ רגע. תנסי לפתוח את המיקרופון. הנה, יופי, מעולה. תלחצי שוב פעם. מירב, תלחצי שוב פעם על הזה, את יכולה לפתוח את עצמך. יופי, תודה. ערב טוב מירב, מה שלומך? תודה רבה שאת עולה. בכיף. אני ברוך השם בסדר. תודה לאל, הם מוצרים של פוראבר. תודה רבה מירב שאת עלית לשתף אותנו פה בסיפור האישי שלך. אז אני אשאל אותך ככה כמה שאלות. בסדר מירב? בכיף. אני אשמח ככה באמת... תשימי אותה רק אודיה, תעמדי על השם שלה, יש שם 3 נקודות בצד ימין. כן. תבחרי... רגע, אני צריכה לראות איך זה כתוב. הנה, remove spotlight, משהו כזה. אני לא רואה את זה. אני אנסה לעשות את זה. בסדר, תתקדמו. אוקיי, אז ממה סבלת בעצם לפני שבעצם השתמשת במוצרים? אם זה מחלה מאובחנת, אז ככה תצייני את השם. אני עברתי ניתוח בגיל 11.5, סקוליוזיס. כל הגב שלי עם פלטינה, עד היום. בכיתה ב' עברתי תאונת דרכים, אופניים עלו לי על הגב. עברתי ניתוח בכיתה A, סוף כיתה ז', ועם הזמן, הלידות והעבודות שעבדתי, הכאבים רק החמירו לי. ואף אחד לא נתן לי פתרון, כי אמרו שאין פתרון. מסתבר שגם נפל לי שתל של אחד הניתוחים,
ולא ידעו איך לגשת אליו, כי התעלה היא צרה. מפה לשם שהתחלתי את פוראבר, גיליתי מוצרים, חבל על הזמן שעזר לי, כי הייתי מגיעה למצב של חוסר שינה בלילה, הייתי מתגלגלת מצד לצד, לא הייתי יכולה להירדם, כי לא ידעתי איך על הגב לא נוח, על הבטן לא נוח, על הצדדים לא נוח, הקמת פרצה לי בצדדים עם הזמן, ולא היה לי פתרון. אז כשהתחלתי קודם כל התחלתי גם משקה פרידום, ואחרי זה עם ה-MSM הזה, שאני מורשת אותו חבל על הזמן, תודה לאל. ועברתי למוב, וואו, שהיום אני פעם התנהלתי, מישהו מכיר אותי הרבה זמן, מישהו ראה אותי עם מקל הליכה, הגעתי למצב שקניתי מקל הליכה עם כיסא, כי הייתי הולכת ונעצרת, לא הייתי יכולה לזוז. וואו, זה היה בתקופה שבדיוק כשבעלי עבר את האירוע המוחי לפני 2 שנתיים, אמרתי אני קונה מקל, כי לא יכולתי לזוז, היה לי קשה ללכת, הייתי הולכת ונעצרת. וכשהתחלתי את הכדורי מוב, פשוט תליתי את המקל אצל אמא שלי בבית, כמו שאומרים, ותודה לאל, ברוך אני יכולה השם. ללכת, ובורא עולם עזר לי גם ללכת ולהרגיש שאני יכולה ללכת עם הכדורים, עוזרים לי ללכת. וואו, תודה. העקמת לא עברה, אבל לכאבים עזרו לי. אני מרגישה שאני נושמת, חיה. אני יכולה ללכת, ברוך שהייתי השם. מוגבלת. ברוך השם. אז זה כן, ממש שינה לך את כל החיים. ממש. כאילו, וואו, תורה. זה פשוט, אני קניתי יותר אפילו בסטוקים שיהיה לי. שלא ובדיוק, תפתר, חס וחלילה. כן, אני פשוט קניתי כן. בסטוקים שאם כשאני מוכרת, שיהיה לי גם בעצמי. יש לי בתיק את הכדורי מוב, בבוקר אני קמה, לוקחת את המוב, שיהיה לי למניעה, את וואו, המריחה אני פורחת בערב, מדהים, חבל הזמן, ואת המשקל עובר אני שותה בבוקר. מדהים. ואם יש לי זרמים ברוך. ברגליים כתוצאה מהגב, אז אני מורחת את האלו-קולינג. מה את אומרת? וואו. כן. הלו, כל איפה את מורחת אותו בשביל הזרמים? ברגליים, כי אצלי זרמים באים מהגב. אצלי כל מהגב התוצאה של... לרגליים, וזה בעצם מנטרל את התחושת זרם, זה השימוש פשוט במוח? מפסיק. וואו, מטורף. מדהים. בדיוק היום מישהו שאל אותי על הזרמים ברגליים, אז מדהים. ממש, זה פשוט, אני רק שמה, יש לו ריח חזק, ריח מנטה, אני אומרת, וואו, איזה יופי. אני מכינה יפה. אותם לידי, פה לידי בסלון, מכינה את המוצרים, הילדים לא, אף אחד לא נוגע בהם. יפה, ומה את אומרת לאנשים שנמנעים מזה כי זה יקר להם? אני אומרת יקר, אבל הבריאות יותר יקרה, והשווה הבריאות. כל מוצר שקניתי מהמוצרים הכימיים, לא עזר לי. לא עזר לי, אני אמרתי להם, אני הולכת על טבעי. אמרתי גם, בכל מוצר שאני מציעה, מה ויקר, בזה אמרתי, יקר, יקר, הבריאות יותר שווה לי. אני היום בת 50, אני מרגישה תודה לאל, שאני נושמת, אני הרגשתי שאני, גם הגיל, גם הגב שלי, הרגשתי שאני מוגבלת לגמרי, וללכת להתהלך עם מקל, עם כיסוי ראש, חושבים שאני נראית זקנה, אז א', מבחינת תדמית הרגשתי יותר נוח שאני בלי מקל, וחזר לי הליכה, קצת הליכה מהירה, אמרו לי תתחיל לרדת, תתחילי לעצור, כי אם פעם הייתי לא יכולה ללכת, אם אני הולכת, חזרתי להליכה, זה וואו, פשוט שונה, אני לא יכולה, היה לי קשה לי לא ללכת. זה מפריע לי, הייתי צריכה ישן על הבנות שלי, ללכת ולהיעצר. היום תודה לאל, לא. מדהים. זה תודה ממש שינוי, רבה. זה מקצה לקצה, אין. זה פשוט מתנה המוצרים האלה. מדהים. כן, תודה רבה מירב. תודה, אז ממש תודה רבה על השיתוף, אני בטוחה שככה זה עזר להרבה מאוד אנשים. תודה. אני מקווה מאוד, כן, שלא יעשו בחשבון על המחיר, אלא בריאות. אודיה, לא שומעים אותך, את על השתק. תודה רבה מירב, איזה כיף על השיתוף הזה, זה כל כך חשוב כי בסוף מבחן התוצאה והמציאות זה הדבר הכי חשוב, ובאמת יש לנו מאות אלפי סיפורים מדי כל הזמן שמתחדשים ומגיעים אל פתחנו. עכשיו באמת נדבר על המוצרים שהם יותר חיצוניים. ג'ל אלוברה עם MSM למריחה, בטח שמעתם על החומר הזה ככה לפני כן, גם בפרידום וגם למריחה חיצונית. אוקיי, אז מה זה בעצם MSM? זה המקור הטבעי של הגופרית,
שבעצם נמצא בכל מפרק ברקמת חיבור. ובעצם ברגע שאנחנו מורחים את ה-MSM על הגוף, אז הוא בזכות האלוברה שבו המיוצבת, זה בעצם ממש נספג פנימה ומשלים בעצם את החוסר דלקתיות, את האנטי דלקתיות למקום הכואב והמדולק. אוקיי, ומשלים גם לפעמים הכאב הוא נמצא בעצם מחוסר של MSM, מחוסר של גופרית אורגנית, שבעצם שיש חוסר בתאים. אז הוא מכיל אלוברה מיוצבת, תמציות כמו עדה, רוזמרין, הוא חודר עמוק מתחת לאור, ובאמת בעל תחושות מאלחשות ואנטי דלקתיות. עכשיו הוא מקל על כאבי מפרקים, דלקות, שרירים דפוסים, מעולה גם למכות יבשות, נקעים, שברים. אין עליו הגבלת שימוש, אפשר להשתמש כמה שרוצים, והוא בעצם מוצר משלים שעובד לאנשים שבעצם סובלים מכאב. למה הוא מוצר משלים? כי הוא בעצם חיצוני, הרבה פעמים למוצרים הפנימיים לוקח קצת יותר זמן, וזה משהו שהוא מקל על הכאב בצורה מאוד מהירה, מרגישים את ההשפעה שלו יותר מהר מאשר הדברים שניקח פנימה, אז ניקח את זה ממש בתור ערכה משלימה. עכשיו אני יכולה להגיד לכם שגם במאמר מוסגר, דלקות אפילו אוזניים וככה דלקות חיצוניות בגוף, הוא פשוט מדהים. אז זה הג'ל אלוברה עם MSM, והמשחת, הוא בעצם אנטי דלקתי. עכשיו אני אדבר על המשחת קולינג לושן. זו משחה שבאמת היא מדהימה, היא מבוססת על אלוברה ושמנים צמחיים שעושים תחושה של חימום ושריפה כזאת. בעצם גם עליו אין הגבלת שימוש, ובעצם זה אנחנו ניתן לבעיות של יותר כאבי שרירים, ככה שרירים כואבים בסוף יום, אנשים עם שרירים דפוסים, ובאמת הוא מאוד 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 מרגיע, מאוד מאלחש, נותן תחושה ככה של רילקס, וזה באמת באמת מוצר שכיף שיהיה ככה ליד המיטה בסוף היום, להתפנק איתו ככה איפה שכואב קצת למרוח, וזה באמת מאוד מאוד מגביר את האיכות חיים, המוצר הזה. אז אלה שני המוצרים החיצוניים שלנו שהם באמת מדהימים, ועכשיו נעלה לשידור את ירדנה. ירדנה, את כאן איתנו, בואי תפתחי גם את את המיקרופון. כן, הנה. יופי. ערב טוב, ערב טוב, איזה כיף. אז בואי נשמע ממך, ממה את סובלת, ככה תשתפי אותנו. אני סבלתי 30 שנה מפריצת דיסק בכף גב תחתון, וככה איכשהו כשהגעתי לחומרים האלה של פוראבר, זה אי אפשר לתאר את הנס, אי אפשר לתאר. זה חיים חדשים פשוט, הייתי משתמשת בתרופות נרקוטיות קשות, כאבי תופת, אשפוזים בקפלן, מה לא, וברוך השם, מאז שאני שתיתי את הפרידום, זה פשוט איכות חיים, חיים חדשים, אני מתפקדת, אני רצה, אני עובדת, אני חופשייה לעשות הכל, הכאבים נעלמו, והתקפי הכאב גם כן נעלמו לחלוטין, וברוך השם, לפעמים אני משתמשת במוב גם כן, וגם הוא מאוד מאוד עוזר ושומר לי על המצב, שאני ניסיתי לפעמים להפסיק את השימוש בפרידום או במוב, וראיתי שוב הכאבים חוזרים, זאת אומרת שצריך לשמר את המצב, כל הזמן להשתמש במוצרים, כי כנראה יש הבריחה של הסקוס, או מה שאנחנו אוכלים, או המבנה של הגוף שלנו גורם לזה שחייבים כל הזמן לתחזק את המצב. נכון. בעצם הנוזל סיכוך שמצטבר, ככל שהם מפסיקים, אז הוא פוחת ופוחת עד שהכאבים חוזרים. נכון. וואו, מדהים, ממש. תודה, את רוצה לשאול אותה עוד כמה שאלות? תודה ירדנה, איזה כיף. אז למי את ממליצה על המוצרים האלה? לכל מי שסובל מפרקים, פשוט אני יודעת שהדבר קצת יקר וזה קשה, אבל אני חושבת שזה סדר עדיפויות בחיים.
מי שרוצה איכות חיים, רוצה לתפקד, וזה פשוט כיף לתפקד, זה כיף. את קמה בבוקר, את יכולה לעשות כל מה שאת רוצה, את לא מוגבלת, את לא סובלת כאבים, וואו, כאבים זה דבר איום ונורא, במיוחד של הבעיות האלה, אז זה שווה כל אגורה לדעתי, כן? אבל אני לא בכיס של אף אחד, אבל אני רק יכולה להגיד שכדאי להעדיף את זה על כל דבר אחר, כדי, כאילו זה פשוט סדר עדיפויות, להעדיף את זה על כל משהו אחר שיש לנו בחיים, לפעמים אפילו מה אני אגיד לך על בגדים ועל מוצרי יסוד אני הייתי מוכנה לוותר, ולא על חופש התנועה שלי ועל חיים של איכות, ממש, לא לסבול. מדהים. תודה רבה. באמת אנחנו כתבנו ככה שאלה לכולם על מה אומרים לאנשים שהם חושבים שזה יקר, לא בגלל שאני חושבת שהמוצרים יקרים, לדעתי הם ממש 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 לא יקרים, יחסית לאפקט שהם עושים. אבל כן, תמיד אנחנו נפגשים באנשים שאומרים וואי זה יקר לי, כי הם לא מבינים עדיין מה זה ייתן להם בצד השני, כשאנחנו מעמידים במאזניים את הכאב והסבל ומשהו שמלווה אותנו כל הזמן, והוא פשוט כמו איזה משהו טורדני כזה שקשה ליהנות מהחיים, לעומת, וזה עולה סכום מסוים, ולעומת זה אנחנו יכולים בעצם לשפר את האיכות חיים ב-180 מעלות ולהתחיל ליהנות וכאילו משהו משתחרר פה, אז זה ברור שזה בכלל כבר לא שאלה של מחיר. אז אני באמת שאלתי את השאלה הזאת, אבל ממש לא ממקום שאני חושבת שהמוצרים יקרים, הם לדעתי שווים הרבה הרבה מעבר למה שהמחיר שלהם. תודה רבה ירדנה. שמחה. מקסים, תודה רבה, תודה. בקשר לשאלות, תודה רבה על השאלות שלכם, זה באמת משמעותי וחשוב שנענה. אנחנו רק נגמור את השידור, את ההסבר, ואנחנו כבר נענה לכל השאלות. בסדר, אז תחכו עם השאלות, חבל, אנחנו לא יכולים להתייחס לזה עכשיו. בסוף השידור אנחנו כבר נתחיל לענות על השאלות. אז ברכה קליין, אנחנו עוברים... לא, אז לא ברכה קליין, אנחנו במקום ברכה קליין, ברכה קליין רצתה לשתף אותנו, יש לה סיפור מדהים גם, אבל היא בסוף לא הצליחה, אז אנחנו מבקשים מקרן לוי, אם את יכולה בבקשה לעלות, תחפשי אותה, היא באנגלית כתובה. אוקיי, תודה. קרן. מהמם, קרן, אם את יכולה לבטל את ההשתקה שלך. יופי. ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור. יופי, תודה רבה שאת עולה, שאת משתפת אותנו בסיפור האישי שלך. אז בואי תספרי לנו ממה סבלת, ממה בעבר, הווה, מה... אז אני בעצם סובלת מפיברומיאלגיה, זאת מחלה אוטואימונית, זה אומר שהגוף שלי עבר איזושהי טראומה, וכרגע הוא מייצר בעצם כאבים. יש לי כאבים שהגוף שלי מייצר, בעיקר במפרקים, אבל זה כאב, זה נקרא מבחינת הרפואה כאב כרוני, אני צריכה לחיות איתו. כן, אוקיי, אז מה התסמינים, איפה זה פוגש אותך בעיקר? לפני שהשתמשתי במוצרים, בעצם הדבר שהכי הפריע לי, נגיד, או היה הכי בולט, היה שהייתי מתעוררת בבוקר עם קישיון מאוד מאוד גדול במפרקים, לא הייתי מצליחה לפתוח את האצבעות, זה היה לוקח לי הרבה זמן שהייתי צריכה ככה לעשות לעצמי עיסויים עד שהגוף היה מתניע, כל המפרקים שלי היו ככה קשים, כאבים שהם לא במקום אחד ספציפי, כאבים מפושטים כאלה, הם אפילו זזים. בהתחלה כשלא הבנתי את המאפיינים, אני חשבתי שאני פסיכית, כאילו אני בשלבים מסוימים, כאילו חשבתי אולי זה לא באמת, אולי זה, אני מדמיינת את זה, כאילו כל פעם כואב לך במקום אחר בגוף, אבל הכאב כל הזמן נוכח.
ועייפות, עייפות מאוד מאוד קשה שהגוף מתמודד איתה, כי הוא כל הזמן בעצם נלחם במשהו. זה ככה הייתה החוויה שלי היה לך בעצם שעות שפשוט כאילו לא יכלת לתפקד, כאילו כן, שאת... כן, שוב, נגיד את קמה בבוקר, אז את מתחילה את היום שלך, מתניעה, באיזשהו שלב הגוף מתעייף, זה קשה להסביר את זה לאנשים שאין להם כאבים, אבל אני מניחה שכל מי שהגיע לפה מבין את זה, שאתה פשוט, המוח שלך הוא לא רגוע, המוח שלך כל הזמן עסוק בסוג מסוים של כאב, זה טורדני, בסדר? זה כמו, זה לא עוזב אותך, לא יודעת, זה כמו שכואבת לך השן, עד שלא תטפלי בזה היא תמשיך לכאוב, כאילו זה לא עובר, אז כזה רק בכל מיני מקומות בגוף, ואחד התסכולים הכי גדולים היו שמבחינת הרפואה אין לזה פתרון, זאת אומרת הרופאים אמרו לי קחי משככי כאבים ותלמדי לחיות עם זה, כשאני בת 40, כן? 43, לא. משהו כזה. זה בעצם הסיבה שבעצם החלטת לפנות לפוראבר בעצם. כן, אני את פוראבר לא הכרתי. אני שיתפתי חבר בתסכול שיש לי, זה היה ממש מסע שעשיתי הרבה מאוד זמן בניסיון לא לקחת כל הזמן משככי כאבים וגם לא לסבול מכאבים. שוב, אני הייתי צעירה, אני עדיין צעירה, אבל הייתי עוד יותר צעירה, אימא לילדים. התסכול הזה שאתה לא יכול לעשות שום דבר שהוא פיזי, לצאת לטיולים, לתפקד בצורה נורמלית, הוא הטריף אותי. אני ממש עשיתי מסע לחיפוש פתרונות, ובאחת הנקודות שלי פגשתי חבר שהיה פה משווק, והוא אמר לי, קרן, אין לך מה להפסיד, בואי תנסי, יש פה מוצרים טבעיים, יש פה, הוא סיפר לי אז על הפרידום, לא היה בזמנו המוב, היה הפרידום והמשחות, והאמת שממש פשוט לא היה לי מה להפסיד. אני ניסיתי כל כך הרבה דברים, ומקודם ככה דיברתם קצת, כמה מילים על כסף, ואם זה יקר או לא יקר, לא נעים לי להגיד כמה כסף אני הוצאתי על דברים שלא עזרו, אוקיי? כאילו, באמת, וזה לא מישהו אמר לי או כיוון אותי, זה כל הזמן ניסוי וטעייה, ובתי טבע, ובתי מרקחת, ובתי... לאן לא הלכתי? וטיפולים משלימים. כל טיפול משלים זה בין 250 שקל ל-300 שקל. אתה לא עושה טיפול אחד, נכון? אתה עושה סדרת טיפולים, ואז עוד פעם האכזבה שזה לא עוזר. זה כאילו, באמת, זה... הכספים שאני הוצאתי על דברים שלא עזרו לי לא משתווים לעלויות של מה שפה עזר לי. אז זה גם העלויות וגם האפקטיביות, הם אי אפשר בכלל, הם לא בתחרות, בסדר? הם לא שייכים לאותו מקום, כי פתאום אתה מוצא משהו שעובד, שאני לא צריכה משככי כאבים. אני לא אגיד שאין לי, המחלה לא נרפאה, יש לי פיברומיאלגיה, בימים שאני לא מטפלת בעצמי כמו שצריך, זה יכול להיות לא ישנתי טוב, זה יכול להיות עמדתי המון שעות על הרגליים, הגוף שלי צועק, בסדר? זה לא שהמוצרים ריפאו אותי מהמחלה, המחלה עדיין קיימת בי לצערי, כן? אבל המוצרים החזירו לי את איכות החיים. המוצרים, רוב חיי, את שמעת אותי עכשיו עוד מעט 10 בלילה, כאילו אני... I'm alive, כאילו אין מה להשוות בכלל ביחס למה שהייתי שבר כלי קודם. ולכן, אין... בעיניי, שוב, זה בשבילי זכות להיות פה ולספר לאנשים על כיוון המציל נפשות הזה, בסדר? שהוא ממש ממש החזיר לי את החיים בחזרה. תודה. תגידי קרן, בא לי לשאול אותך, את עכשיו לוקחת גם את המוב כתוסף? כן. ואת
את יכולה לתאר לנו אולי אם את הרגשת שינוי בין הפרידום והשאר ולתוספת של המוב? כאילו יש לך איזה משהו ש... תראי, קודם כל כשהמוב הגיע, אז התחלתי לעשות עם הגוף שלי ניסויים. להוריד קצת בפרידום ולשים במקומו מוב. יותר קל לשתות תבליט, נגיד, אפילו כשאת יוצאת מהבית, מאשר פרידום כל בוקר וכאלה. אז שיחקתי עם זה קצת משחקים. זה מאוד מאוד עניין אישי. אני מרגישה שאחרי שהגיע המוב, זה עזר לי מאוד בגמישות. זאת אומרת, הרבה מאוד מקומות שהייתה לי בהם מוגבלות בתנועה, לא משנה, שוב, מכל מיני ניתוחים וכל מיני דברים שעברתי, השתחררו אצלי, ועדיין זה תהליך, כן, שהם הרבה יותר אפקטיביים, אבל כשאני מורידה את הפרידום, אני מרגישה שהוא חסר לי, וכשאני מורידה את המוב, זאת אומרת, זה, שוב, לפני שהיה מוב, חייתי טוב עם הפרידום, כן? כאילו, הבסיס בעיניי הוא הפרידום, הוא היסודות של הפתרון, הוא עושה את העבודה יותר טוב עם הגוף, והמוב משדרג את זה. המוב הוא אני מסכימה איתך, כן, הוא עושה עוד איזה שיפור, בסדר? במצב. מדהים, בעיקר את אומרת בתנועתיות, כן. זאת החוויה שלי, אבל בסוף... לא, זה גם מה שכתוב על המוצר, זה מעניין. זה מוצרים טבעיים, וזה הגוף, כל אחד מקבל אותו קצת אחרת, וצריך להרגיש את זה, ועושים ניסוי וטעייה, כן? עושים, כדי למצוא את הפתרון. אגב, גם ברפואה, אני שוב חוויתי הרבה שעות שיחות עם רופאים, גם הרפואה היא לא מדויקת, והרופאים אומרים לך שכל גוף יקבל את התרופה בצורה אחרת, ושלכל אחד יהיו תופעות לוואי אחרות. זה הטבע שלנו, ולכן צריך לעשות ניסיון, לתת לעצמך את ההזדמנות, לשפר את איכות החיים שלך כדי שזה יעבוד. תודה. זו דעתי. זה ללא תופעות לוואי. חד משמעי. תודה רבה. תודה קרן. תודה על הזכות, באמת. טוב, אז תרגישי טוב, אנחנו מאחלים לך תודה. כמה שיותר בריאות ושמחה. תודה. תודה. אז באמת נעבור ככה קצת למחירים. שאלתם אותנו פה על המחירים של המוצרים, אז הנה המחירון. אז האלו קולינג, מה שדיברנו עליו, שזה המשחה המדהימה שככה מחממת שרירים, עוזרת ככה להרפיה, להרגשה טובה, היא עולה 85 שקלים. היא משחה מדהימה, טוב שיהיה אותה בכל בית, לכל מצב, ככה בארון תרופות, מומלצת בחום, במיוחד למי שיש לו כאבים, לעיסויים חיצוניים וכולי. אותה נמליץ יחד עם ה-MSM, 134 שקלים, זה סך הכל ככה העלות של המוצרים החיצוניים, שבעצם אנחנו נמרח אותם לבחוץ ונקבל איתם שיפורים. יש אנשים שבאמת מספרים על בעיות מאוד מאוד קשות שסך הכל שתי המשחות האלה פתרו, אבל יש גם את הדברים היותר פנימיים, שכמובן אנחנו ממליצים לא לוותר עליהם, באמת לעשות את העבודה מבפנים. הגוף צריך את זה, החומרים המסככים לא סתם הם שם והם באמת עושים את העבודה. אז יש לנו את המוב שהוא עולה 349 שקלים, הוא מכיל גם את הנמש וגם את הקורקומין ל-90 טבליות. זה לחודש בעצם. כן, זה בעצם לחודש, בוקר, צהריים וערב. וגם הפרידום, שלישיית פרידום, אנחנו ניקח שלישייה לחודש, זה בעצם 200 שקלים לבקבוק, ושלוש בקבוקים זה 540 שקלים. כן, תשימו לב שיש הנחה מדהימה לשלישייה. אני רוצה טיפה להסביר גם למה. קודם כל, המשקה הזה של הפרידום ובכללי משקאות, ההשפעה שלהם היא יותר לטווח הארוך. אתם לא תוכלו לשתות משקה על עובר אחד
ולהרגיש את האפקטיביות. זה צריך לקחת איזשהו תהליך, ואני תמיד אומרת לאנשים, עד 6 בקבוקים בדרך כלל מתחילים הרבה פעמים להרגיש איזושהי הקלה. זה השלב שהרבה פעמים אנשים אומרים, אני חושב שאני מרגיש שקצת פחות כואב לי, אולי זה בגלל ששחיתי השבוע, אולי בגלל שהלכתי, אולי בגלל שנשמתי, הם לא בטוחים שזה קשור למוצרים שלנו, ואחרי 3 חודשים, בדרך כלל בעיקר אנחנו מדברים על שחיקת סחוסים, זה פשוט דרמטי, כבר אי אפשר להתעלם מזה שזה עוזר חד משמעית, וזה שינוי של 180 מעלות, אבל צריך את התהליך הזה, אז לכן אנחנו מוכרים את זה בשלישיות, ותשימו לב שהחברה בעצם נותנת פה הנחה מדהימה, לשלישייה של 540, אני גם רוצה להגיד באמת לחזק את העניין הזה, את ההבדל בין, את אמרת כבר, את ההבדל בין המשחות שהן בעצם נותנות מענה מיידי להרגעה, לבין בעצם המוב והפרידום שהם למנוע מכם מלכתחילה את רוב הכאבים, ובעיניי זה המהפכה וזה פריצת הדרך שאתם תוכלו לפעמים, אתם תוכלו לקום בבוקר ולא יכאב לכם, תוכלו ללכת לטייל, לעלות במדרגות, לשבת דברים שכאילו פשוט הטורדני הזה יעזוב אתכם. אז זה בעצם ההבדל פה בין שני סוגי המוצרים, ואם תשימו לב, אז הערב, כל מי שאיתנו פה הערב בזום והקדיש את הזמן, אז אנחנו בעצם רוצים לתת לכם מתנה מדהימה של 5%, בסדר? למי שמזמין מעל 460, שזה בעצם איזושהי חבילה שבאמת תעזור לכם. אנחנו רוצים שאתם תבחרו משהו שהוא באמת ישפר לכם את המצב, שאתם באמת תרגישו, שלא תסתפקו באיזה משהו קוסמטי קטן. אז אנחנו נותנים פה 5% הנחה היום על רכישה מעל 460 שקלים. והודיה, בוא נעבור על השאלות. כן, אז יש לנו באמת הפצצה של שאלות, שאלות טובות. בואו נתחיל. אני אקרא את השאלה. אז הסיגה שואלת, האם בעייתי לסוכרת, תת פעילות של בלוטת התריס, לחץ דם? כן. לגבי סכרת ולגבי, אני אגיד, כל בעיה רפואית, לנו בעיקרון אסור לתת איזושהי המלצה שהיא נוגדת אולי הנחיות רפואיות. בגדול מי שלוקח תרופות, נוטל תרופות באופן קבוע, אנחנו מאוד ממליצים להתייעץ עם הרופא. אפשר לבקש מהמשווק שיפנה אתכם, שיצלם לכם את הרכיבים של המוצר, ושבעצם תוכלו לשאול קודם כל אם זה בסדר לקחת את זה עם התרופות שלכם. לרוב אני יכולה להגיד שממש אין בעיה. לגבי סכרת, עם הפרידום הגלוקוזמין לפעמים לא כל כך מתאים, ולכן אנשים עם סכרת שישאלו רופא לגבי הפרידום, ואם זה לא אפשרי אפשר לקחת את המוב במקרה הזה. אני כן מכירה אנשים שסובלים מסכרת שלוקחים את הפרידום וזה בסדר להם, זה הכל עניין של מה רמת הסכרת ובאמת מה הרופא אומר בעניין הזה. מקסים, אז בואו תמשיכו לשאול. שנייה, בואו נראה את השאלות. רגע. אם יש חוסר אספקת דם לרגליים בגלל היצרות של העורקים, האם יש בעיה? אז שוב, זה לגשת לרופא ולשאול, בסדר? אם מישהו שאין באפשר... אוקיי. אגב, חוסר זרימה כזאת טובה ברגליים, יש לנו מוצר אחר שנקרא RG, שהוא עוזר לזרימת דם טובה, יכול להיות שהוא יכול להקל פה. מקסים, תודה סימונה, שמחה ששמעתי את הגברת והטיפים, אני אקנה את זה בעצמי, נהדר. יש כאן מישהי שאומרת שהיא השתמשה בפרידום וזה הוריד לסוכר מניסיון, תודה על הסיפור. כאבים בברך שהתחילו לפני 2 בגיל 54, מה נמליץ? קודם כל אני ממליצה לבדוק אצל רופא, לאבחן מה הבעיה, לדעת
אבל אם זה שחיקת סחוסים, אז שוב, הפרידום מאוד מאוד טוב, וכמו שהבנתם פה, המוב משדרג, והוא מאפשר תנועתיות עוד יותר רחבה, אז זה המוצרים בעיקר, וה-MSM והאלואיט זה ככה לכאבים ספציפיים שרוצים עכשיו להקל על הכאב. אוקיי. מבחינת איזה מהמשחות מתאימות לכאבי ניורופטריה וכאבים קשים בכפות רגליים? אני לא מכירה את הבעיה הזאת, אולי את יודעת? גם לא שמעתי. כאבים בכפות רגליים, הייתי ממליצה כמובן על ה-MSM. מבוגרים שלא כל כך אוכלים, אין בעיית איזון בין המוצרים למזון דל. שוב פעם, לשאול רופא, אבל אני יכולה להגיד שהמוצרים הם בעצם מוסיפים המון ערכים חיוניים לגוף. הם כשלעצמם באמת האלוברה שבפרידום, התוספות של הקולגן והנם הם דברים שבאמת רק מוסיפים לגוף נקודות זכות, מה שנקרא. כן, הנוירופטריה, אני רואה פה שהתסמינים זה שממש מרגישים שמתהלכים על סיכות והרגשה של כאבים כאילו הולכים על אבנים, דברים כאלה. יכול להיות שמאוד יקל באמת האלוקולין, כמו שמירב אלימור המליצה, אפשר לנסות. זה כמו שקרן אמרה, זה גם ניסוי וטעייה פה, בגדול. מקסים. על משקה אלוברה לא כתוב מה הרכיבים שבמשקה, הכל כתוב בדף מוצר, תבקשו מי שהפנה אתכם. בין 67 יש לי פיברומיאלגיה, מדי פעם הכאבים בעיניים, באוזניים, מה הפתרון? אז כמו שאמרנו, באמת הערכה פה של ה-MSM של הפרידום והמוב, שתי אלה פנימה, ובאמת המשחות למריחה חיצונית במקומות הכואבים. עוד שאלות? מי רוצה לשאול? אין עוד אוקיי. שאלות? מעולה. באמת עלה פה על דורבן. אז נכון. איילת רוצה שנייה להתייחס לדורבן? אני יכולה להתייחס לדורבן. עם דורבן גם יש לנו מלא מלא הצלחות. זה דבר שהוא ממש יכול להשבית פעילות, הוא מאוד כואב, והפתרון הוא מאוד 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 פשוט. בעצם דורבן זה בעצם נגרם כתוצאה מדלקת בעקב, שממש גורמת להרגשה שיש כמו עצם חד שנכנס פנימה, לכן זה נקרא דורבן. וה-MSM הוא אנטי דלקתי, ואנחנו ממש רואים שכשעושים עיסויים חוזרים ונשנים עם ה-MSM, תוך כדי שכמובן בכל התקופה הזו נותנים לרגל קצת יותר לנוח ולובשים נעליים שהן תואמות את המצב והן ככה מחלקות באמת את המשקל של הגוף בצורה נכונה, אז זה פשוט דרמטי, ואנשים כבר, זה פשוט נעלם להם. אז MSM לדורבן זה מדהים. אני יודעת שיש אנשים ששילבו גם עם פרידום, אבל לרוב מספיק ה-MSM בעצמו. לגבי הכשרות של הפרידום. אז לפרידום עצמו אין כשרות, כי בעצם הגלוקוזמין והקונדרויטין בעצם זה רכיבים שבאים מן החי הלא כשר, אבל כן יש אישור של שארית ישראל לאנשים שיש להם בעיות רפואיות בעצם להשתמש בפרידום, ויש לזה את כל ההיתרים ההלכתיים שזה לא טעים ושזה לא אוכל, זה נועד לצורך רפואי. גם הרכיבים עצמם עברו כל כך הרבה תהליכים, אין את הטעם של הדבר עצמו, ממש כתוב, יש לנו מסמך כזה של שארית ישראל שממש מפרט מה המקור של ההיתר ההלכתי, אז מי שרוצה יכול לראות את זה, ואני יודעת שזה מאוד מאוד פשוט הלכתית. אז משה מבקש את המרכיבים על מנת להתייעץ עם רופא.
תפנה למי שהפנה אותך, הוא יביא לך בשמחה. באופן כללי, כל מי שככה רוצה עכשיו באמת לרכוש ערכה, לרכוש ככה את המוצרים, אז באמת תפנו למי שהפנה אתכם, כדי שהוא יעזור לכם להתאים וליצור לכם סל ולשלוח את זה עד אליכם. לאחרונה נתתי לאמא שלי בת 88 MSM לכאבי כפות רגליים, וזה מאוד עזר להקלת כאב, תודה רבה. הכשרות של המוב היא כשרות מהדרין של הרב פרויבירט. מישהי כותבת שהפרידום בטל ב-60, אז זה באמת מה שהילד אומרת. ה-MSM עוזר לכאבי מפרקים. הילד רוצה... כן. MSM עוזר לכאבי מפרקים, גם עם אלוקולינג, שוב, לפעמים משלבים את זה, וגם פה תלוי מה הסיבות לכאבי מפרקים. אם יש כאבים, אני ממליצה קודם כל להבחן כדי לדעת אם זה משהו שלא הולך להשתנות. שחיקת סחוסים זה משהו שאם בן אדם מאבחן ורואה שיש לו שחיקת סחוסים, הוא מבין שזה לא הולך, הוא לא יהיה יותר צעיר, ולכן כדאי לו, הוא מבין שצריך לעשות פה משהו מהפכני. לעומת, אם יש כאבי שרירים פה ושם, אז אפשר אולי להסתפק במשחות. כן, נהדר. אני סובלת מכאבים בקרסול וקשה לי ללכת, ויש לי בקע שרפתי וצרבת. אז באמת תפני למי שהביא אותך. בגדול יש לנו גם עוד מוצרים שעוזרים לבקע שרפתי והצרבת. והכאבים בקרסול גם, זה המוב, ה-MSM, פרידום, ככה מקל על הכאב. נסיים, ניתן לאנשים לחזור. כן, אז באמת זה הזמן לחזור לכל מי שהפנה אתכם כאן ולהתחדש במוצרים נהדרים של חופש התנועה. באמת אנחנו רוצים לשמוע שהקלנו ועזרנו לכם בבישולים של החגים ובריצות לעבודה, ובאמת בלקום בבוקר וללכת לישון בנחת, ושהחיים שלכם הרבה יותר כלילים וטובים ונעימים, ואתם לא סובלים מהכאב הזה. ושאתם תהיו הסיפור הבא שלנו פה בשידור, בעזרת השם. יופי, אז בשורות טובות ולילה טוב, היה לנו פה תנאים איתכם, להתראות לכולם. כל טוב, להתראות. ואל תשכחו, יש פה 5% הנחה הערב, אז שווה לנצל את זה, שיהיה הרבה בריאות לכולם וערב נעים.